אתם יודעים איפה זה סלע רונדה? סליחה? את יודעת איפה זה סלע רונדה? אני לא חושבת שזה בארץ. אני יודעת שזה אתר סקי. איך אני מגיע לסלע רונדה? סליחה, אתה יודע איך אני מגיע לסלע רונדה? סלע רונדה? מה זה רחוב? סלע רונדה זה אתר סקי. טוב, אנשים ממש לא יודעים איך לעזור לי להגיע לסלע רונדה, נראה לי שאני צריך לעשות את זה לבד. אני לא מצליח להגיע לסלע רונדה לבד. אולי אתם תעזרו לי.